מצוות שמיטה היא אחת המצוות הכי חריפות בין אדם לחברו. אדם טרח בעמל שנה שלמה בחקלאות, והנה עכשיו כל אחד יכול לבוא ולאכול. לפעמים הוא עמל יותר משנה, להכשיר את השטח וכו' וכו'. וכולם באים ואוכלים. מוציא אותו מן הכלים. גם כסף. מלווה לשני כסף. שמיטת כספים. הכסף לא צומח על העצים. זה עמל רב להרוויח כסף. מה זה בקדוש? וגם יובל, קניתי שדה, זה עולה המון כסף, עבדתי, השקעתי, בניתי, אופס, שלא. על תורה, מלא המצוות, ונדם לחברו, לוותר על רכושי בשביל חברו. לקט, שכחה, פאה, פרד, עולה לא. מעשר אני, עשירית. מעשר ראשון, ללוי. ללוי כי הוא אני. כתוב, היתום, והאלמנה, והלוי, הוא אני. זה כבר 20%. איסור ריבית. למה איסור ריבית? אני מלווה לו כסף, הוא עושה עם זה עסקים, מרוויח כסף, תביא חלק. לא, איסורים. צדקה. מצוות צדקה. כמה צדקה? כפי היכולת של הנותן, לפי הצורך של המקבל. חכמים אמרו, 10%. אבל זה לבינוניים. עשיר, 20, 40, 60, 90. יש אנשים בארץ מרוויחים מיליון שקל ליום. כלומר, 30 מיליון שקל בחודש. אם הוא ייתן 99%, אז יישאר לו 300,000 שקל לחודש, יהיה לו מה לקנות ארוחת בוקר. ואני, הוא לא יכול לתת 10%. 8, 5, 4, 1%. משהו יהיה פה. ויש גם כמו כלל ידוע. והמציאה שם הרבה, חייך קונים לחייך לאחר. אתה עולה במדבר, ממיה. שניהם שותים, שניהם מתים. אתה שותה, מגיע למקום מפתחים. אתה שותה. עצוב. אבל אותו דבר, הוא במטור, גם אם זה לא עניין של ביקוח נפש. יש לי כיסא אחד, אני יושב תעמוד. יש לי סלט ירקות אחד, אני אוכל, אתה אוכל. אבל... זאת אומרת, גם בזה חייך כל יום הרכב לך. אבל מותרותיך אינם קודים לרכב לך. יש לי רכב אחד, אני אוכל, הוא לא. יש לי... לחם עם ריבה, ולא אין לחם. לא. זה לא יכול להיות. כשאתה אוכל לחם עם ריבה, והוא אין לו אפילו לחם. אני לחם, הוא לחם. יש לו. אני ריבה, הוא ריבה. חייך קונים לחברך, ומותרותיך קונים לחברך. מובא, באגרות, בסוף ספר התניא, מובא, בערוך השולחן, הלכות צדקה,
מובא בספר אבת וסת של החפץ חיים, מובא רשות אורח משפט של הרב. ויש גם מטלות פורי. ויש גם קמחא דפסחא. ויש גם הכנסת כלה. ויש גם סעודת עניים. מי שמתחת, סעודת עניים. ויש גם החזרת אבידה. טוב, אבל זה שלו. כן, אבל זה תוך תרחה וזמן. ויש גם לפרנס את בניו ובנותיו. ויש גם לפרנס את תורה. כבד את אביך ואת אמך. כבד את השם מהונך. אני מכבד את השם מההון שלי. אין לי כסף, לא קונית לי, לא קונית לי, אין לי. אבל לגבי הורים לא כתוב לי, אין לך כסף, לא מעניין אותם. אתה תפרנס אותם. אז לא יישאר לי כסף בבית, לא מעניין אותם. אתה תלך ותחזר על הפתחים. וגם משפחתו, צריך לפרנס. אם אין להם כסף. כל הכסף שלנו ילך. מה הולך פה? זה כסף שלי. באמת. מי שחושבים כך, חסידי האני, חסידי האגו, חסידי האנוכיות, חסידי ההתפתחות האישית, צדק חברתי, שטויות, תמיכה בנו בחלשים, שטויות. העולם הזה שלי קודם, אינדיבידואליזם, אנוכיות, אגואיזם, למה לא? יש לי שכל, עם השכל אני מרוויח כסף. אז מה? שכל, שמבדיל את האדם מלבימה. אין לו שכל, והיה שלו. שוויון. למה שוויון? שוויון מביא לבינוניות. תמיכה בחלשים על חשבון החזקים. תן למים לזרום, בלי לסגור אותם בסכר, עבור חסרי היכולת. יש כסף במדינה? לסבסד אנשים יצרנים, יצירתיים, בעלי תשויה, תשושה. לא לחסרי יכולת, לא לתת להם כסף, לא לתת להם מזכורת, עד רבה, לגבות מהם מיסים כבדים, בגלל שהם בגנים. כל החלשים, כל העניים, שיהיו עבדים. לא עבדים עם המילה עבדים. עבדות מנומסת ומתוחכמת. הם יעבדו בשביל העשירים, ירוויחו חצי גרוש, והעשירים ירוויחו הרבה. גמרנו. איפה כתוב? חברה הומוגנית. אני מפסיק לדבר. כי עוד מעט תשתכנו. אז יש שאומרים כל זה בפה מלא, יש שלא מעיזים לומר, כי זה לא תקינות מדינית, politically correct.
אבל זה מה שהם עושים. על פני כדור הארץ. בעיקר כן, כדור הארץ. נכון, זה מה שקורה. על פני כדור הארץ. אתה גם מכדור הארץ. זה לא בעצם כל מדינה קפיטליסטית עובדת ככה? כן, זה קפיטליסט. אז יש, כל המדינות במערב הן קפיטליסטיות. הן לא סוציאליסטיות. גם רוסיה זה כבר לא סוציאליסט. סוציאליסט זה יפה מאוד. סוציאליזם? ניהול משותף של אמצעי הייצור וחלוקה שוויונית של התוצרת. ניהול משותף של אמצעי הייצור, חלוקה שווה של התוצרת. זה יפה מאוד, יש רק בעיה אחת עם הסוציאליזם. מה? זה לא פועל. זה הכל. זה לא פועל. אמר איש פוליטי אחד, מי ש... לא סוציאליסט בגיל 20, אין לו לב. מי שעדיין סוציאליסט בגיל 40, אין לו מוח. כי זה לא פועל. הקיבוץ לא עבר? מה? הקיבוץ. הקיבוץ, כן. אבל, דע לך, שהרבה קיבוצים עוברים להפרטה. נכון? דע לך. שבקיבוץ, מי שעובד כמו חמור, הוא מתוסכל בגלל מי שעובד בקלי קלות, והם מקבלים אותו דבר. זה מעצבן אותו. אז הוא עוזב את הקיבוץ. מה? מה אני אצטר לפרדס אחרים? שהם בטלנים, או חלשים, או לא יוצלחים. כמה שנים היית בקיבוץ? אני הייתי בקיבוץ 9 שנים. אז אתה לא. תלמד אותי. מה זה קיבוץ? אני בעד קיבוץ. בעד. זה טוב מאוד. כן ירמו. אבל בינתיים כן מתמעתי. ומה שתיארתי, זה מה שקורה. לא מה שיצר לי. יש גם מושב שיתופי. זה חצי קיבוץ. יש גם מושב. זה בכלל קיבוץ. יש גם יישוב קהילתי. זה בכלל לא של בכלל לא של בכלל. אבל זה יפה מאוד. אתה גרת בישוב קהילתי? אני 40 שנה. אני בעד שכל ארץ ישראל יישוב קהילתי. נחזור לעניינים. אם כן יש אנשים שטוענים, טענות. השאלה היא עכשיו, מה אתה עונה לטענות האלה? מה אתה עונה? או לא מה? אני אסור לעבוד בשביל אחרים? שיסתור כבר. מה, אני חמור? מה? אני עובד, שזה יש לי. מה איתו? שיסתדר. מה, אני אסור לפרוס לו? אני מכיר הרבה אנשים. קפיטליסטים. או בעד קפיטליסטים. בארץ, לא בנאדם. תשובה על הקושיות האלה. חלק אומרים את זה בפה מלא, חלק אם יהיה נורא זה יהיה. אבל זה מה שהם עושים. תשובה. מה אמרת? אמרתי שמה שמבדיל את האדם מן הבהמה זה השכל. ובזכות השכל, אני מרוויח. אז מה? אתה רוצה שאני אהיה בהמה? לא להרוויח בגלל
בזכות השכל שלי, והוא אין לו שכל, או לא משתמש בשכל, הוא בהמה. שמע. אבל אדם, זה נכון. הגדרה אחת, שאדם יש לו שכל. אבל יש עוד הגדרה, משלימה. ביוונית. הומו, זון, פוליטיקון. תרגום, האדם הוא בעל חיים מדיני, פוליטיקון. לא מדיני במובן פוליטיקה, אלא מדיני במובן חברתי. האדם הוא יצור חברתי. בלי זה, הוא לא יכול להיות בן אדם. טכנית, הוא לא יכול להיות בן אדם. וגם אידיאולוגית. טכנית, כי הוא יהיה לבד ביער, הוא לא ישרוד. אז יש משפחה. אבל גם אם משפחה לא תשרוד, אז יש שבט. גם השבט לא ישרוד. יבואו שודדים, יהרגו את כולם, ינסו את כל האנשים, יקחו את כל הילדים, כל הילדות לעבדים. ויקחו את כל הרכוש. מה אתה מציע? אז צריך פרובינציה, אזור, ויש הדוכס שמגן על אנשים, מורת כספים. אחרת ירצחו, אבל הדוכס הזה אכזרי ורע. אז מה אתה מעניק? שודדים, יגעו את כולם, יקחו את הכל. לא יכול לעשות. אתה למד שאדם יש לו צורך להיות חברתי. ואני רוצה משקפיים. נכון, משקפיים. המצאה המדעית הכי טובה במין האנושי. אדם אחד מתוך שלושה יש לו משקפיים. אחד, שתיים, ארבע בלי, אחד, שתיים, אחד, שתיים, ניסור לשתיים, אתה עם אלה שתיים, אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש, שניים רזרבים. כל זה בלי לגעת בחשבון אלה רמאים שיש שם בדשות בגלל. אז ראיתם, אדם אחד מתוך שלושה, יש לו משקפיים. בלי משקפיים, אתה גמור. אבל אני לא יודע לייצר משקפיים. אני גם לא יודע לגדל עגבניות. מה, אני צריך לעשות הכל? אלא אתה מוכר משקפיים, אתה מגדל עגבניות, אתה עורג בגדים, אתה נעליים, אתה חשמל, אתה זה אילוץ, זה לא אידיאולוגיה. יצור מדיני חברתי. אבל זה לא הנושא שלנו. אנחנו מדברים מבחינה אידיאלית. אדם הוא יצור חברתי. למה? כי... אני מסביר מן הקל אל הכבד. כי... אתה חייב לאחרים. אתה חייב לאמא שלך. בדיוק עכשיו תלבד אחד. מה? אשתי לא בסדר. אני לומד תורה. ואם מקשיבה שירים חילוניים. כן. אז גם הילדים. כן. אז זה מעצבן אותי. אז אני מאיר לה. אז היא אומרת לי, זה הרוחניות שלי. אמרתי לו, אתה מוכן לעזוב אותה? אתה מוכן לא להטיף למוסר? אתה לא יודע? חיה ותן לחיות? כן, אבל היא לא רצינית. היא ואני לומד תורה וכאיזה. אמרתי לו, כמה פעמים, יש הרי ילדים, כן? כמה פעמים היית בהיריון? לא, אתה יודע מה זה רעיון?
אתה יודע כמה זה קשה? וכמה פעמים ילדת? אתה יודע שילידה זה לפעמים לא רק קשה? ואתה הענקת? אתה יודע מה זה, איזה עייפות, זה הענקה? ואתה גידלת תינוקות וילדים? לא. אז שתוק. אז אולי היא יותר צדיקה ממני. מתחיל לקנות שכל ממני. כמובן, הוא לא שילם. אתה מבין? זה צריך הכרה טובה. להורים. וגם לחברה. מי עשה לך כבישים? מי מגן עליך, משטרה וצבא? מי סידר לך בית ספר? מי? אתה חייב לחברה? אתה גם חייב לדורות הקודמים. שעמלו וטרחו ועשו, ועכשיו אתה נהנה מזה. אז מה? כל אחד בשביל עצמו. אם כל אחד בשביל עצמו לא היית פה, לא היית נולד. קדושת בכור. למה קדושת בכור? מה? איך אומרים? אדם שלא יותר כחול? פירוש אכזרי של הרב. לא שהרב קורא, אכזרי. פירוש אכזרי. פעם ילדו בגיל צעיר. בגיל 12. בגיל 12. זה נודניק זה התינוק, הוא לא נותן לחיות. צריך להניק אותו, צריך לא יודע מה, לטפל בו. היא רוצה ללכת לחוג חלילית וזה וזה. מה היא עושה? מגיעה את התינוק. זרקת אותו מאחורי אחד השיחים. אסור. יש לו קדושת בכור. יהיה לך עין הרע. טוב. אבל הבא בטוב, אני זורק. מגדלת אותו שנה, מתאהבת בו, וגם בבא בטוב. תרגיל אלוקי. ככה כותב הרב קוק. לכן, בלי אימא, גם בלי אבא, גם בלי אב, גם בלי החברה, בגלל אנשים, מבלי כל הדורות. אז אתה רואה, שבאופן אידיאלי, אתה יצור חברתי. אם אתה לא חברתי, אתה לא בן אדם. אתה באמא. יש בעלי חיים חברתיים. ככה קוראים לזה. זאב, בר חיים חברתי, חיים בלהקה. יש אפילו סיפור, רודיארד קיפלינג, ספר הג'ונגל, מוגלי, להקת זאבים חמודים. כמה שנים חיית עם להקת זאבים? אף פעם. אתה חושב שזאב זה בעל חיים חברתיים? אלא זאב בודד, הוא לא יכול להשיג טרף, כי הטרף רץ יותר מהר ממנו. מה עושים הזאבים? חצי עיגול זאבים, שם חצי עיגול זאבים, רצים בחצי עיגול מאחורי הטרף, שלא יכול לברוח ימין או שמאלה, ישר, חצי עיגול שם, תפסים אותו, הורגים אותו. זה החברתיות, זה לא חברתיות, זה הסכמים. אבל הזה אין לו לב. יש גם ראש הלהקה. ראש הלהקה? מתי מרים? 8:30. ראש השבט חלש, זקן, אז
במקום למנות אותו נשיא השבט, אז יש קרב בין אחד שרוצה להיות ראש שבט. מי שפוגע בשני לא צריך להרוג. סמלי, הוא ראש השבט. אז לרוב זה הבן של הקודם. מה הוא עושה הזקן? הוא הולך לבד. לא יכול להתפרנס, מת. אותו דבר הזאב האמריקאי, שקוראים לו קויוט. זה הזאב האמריקאי. זה גם עלבון. אדם אכזרי, אגואיסט, מעליבים אותו. קויוט. אם אדם מעוצבן על אמריקאי שהוא רשע, תגיד לו קויוט. אבל תיזהר שלרוקן עליך מחסנית. אם כן, האדם האמיתי הוא האדם הנותן. הוא האדם עם לב טוב. זה האדם אמיתי. שלא לדבר על כלל ישראל. אתה בכלל לא קיים. אתה חלק מכלל ישראל. כמובן. זה הרב קוק, ניחשתי. שימו אליי אני. זה בספר אורות הראייה. מתוך נשמתי אני מדבר עם אחר. מתוך נשמת נשמתי. מתוך קשר החיים שאני קשור בכולכם. ואתם כולכם קשורים בי. מתוך אותה הרגשה שאני חש אותה עמוק יותר מכל הרגשות החיים שלי, שאתם, רק אתם, רק כולכם, כללכם, כל נשמותיכם, כל דורותיכם, רק הנכם תוכן חיי. בכם אני חי. בכם, בחטיבה הכוללת של כולכם, יש לחיי אותו התוכן שהוא קרוי חיי. מבלעדיכם אין לי כלום. כל התוכן, כל השאיפות, כל הערך של שיווי החיים, הכל אני מוצא בקרבי רק עמכם. ואני זקוק להתקשר עם נשמותיכם כולכם. אני מוכרח לאהבה אתכם אהבה אין קץ. אי אפשר לי להרגיש שום הרגשה אחרת. כל האהבות הקטנות, עם הגדולות, שבכל תהלוכות חיי, הכל הצורות הן באהבתכם, באהבת כללותכם, הכלל שכל הפרטים שלכם בו אוהבים וחיים. כל אחד מכם, כל נשמה בודדת שמכלל כולכם, היא ניצוץ גדול וחשוב מאבוקת אור עולמים המאירה לי את אור החיים. אתם נותנים לי תוכן החיים, לעבודה, לתורה, לתפילה, לשירה, לתקווה. דרך הצינור של הבנים, אני חש את הכל, אני אוהב את הכל. על כנפי הרוח של חיבתכם, אני מתנשא לאהבת האלוהים. והיא מתחברת לי, מתבררת לי, משתלהבת בלבבי, מצטחצחת ברעיוני. עמכם, עמי, אומתי, עמי, מקור חיים. עמכם, אני מעופף למרחבי עולם. עם נצרכם, אני חי חיי נצח. עם פרחם, אני מלא הוד ותפארת. עם עינותכם, אני מלא מחובות. עם הצער שבנשמתכם, אני מלא מרורות. עם הדעה והתבונה שבקרבכם, הנני מלא דעה ותבונה. אוצר חיים הוא לי, כל עצב, כל חוק של מעמד רגליכם. ארצכם, ארץ תקוותכם, קודש שלי. שמע לי מקור החיים. מקור פר עולמי. כרמלה ושרונה, מקור התקווה. מקור הברכה. מקור ששון החיים. שיטה ושמירה. קוצים אותים לפניי. הוד ויפעד עד. כמובן, אחרי השיר הזה, כל השיעור מיותר, כל הקלישות נוצות. כתוב בגמרא. ברכות, סוף פרק. שבת, פרק. אין בין העולם הזה ללמוד את המשיח אלא שיעבוד מלכויות בלבד. בגלות אנחנו משועבדים למלך אנגליה, למלך צרפת, למלך מרוקו, לא יודע מה.
ופה אנחנו לא משועבדים. אנחנו משועבדים לממשלה שלנו. ממשל הימין יעשה לשמאל, ממשל האמצע, ממשל הצדדים, ממשל החרדית ושלום מדדי. איך אתה יודע? חשבתי בימות המשיח. שוויון. לא. שנאמר כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. כלומר, גם בימות המשיח יהיו אני. לא בסוף ימות המשיח. טוב, ימות המשיח, המעדנים יהיו מצויים כאפר, וכולם יהיו עשירים מופלגים. אבל בתחילת ימות המשיח יהיו עניים. למה אין עניים? אין היה. שבת, פרק ו', פסקה מ"ו, באר, כדי שיהיה אחדות, על ידי זה יש אחדות. אחד נותן, אחד מקבל. מידת העניות צריכה להימצא בעולם, לפי המספר המועיל, רק לחבר את הבריות זה לזה בכישורי רחמים ואהבה, אבל לא במידה שימצאו מרי נפש אשר יקבעו לתשועה ועין. מקרב הארץ לא ירדה אביון, מפני שהארץ בכלל, העולם, צריכה היא למידה זו, אפס כי עולה בך, אפס כי בך בייחוד לא יהיה אביון. מצב המיוחד של האומה לא יגרום תוצאה של עניות מיוחדת שיוכל מידת פורענות. כלומר, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיו עניים, כדי שאחרים ייתנו. בבבת חטא, אמר, לא זוכר, טורנוס רופוס, רבי מאיר עקיבא, למה אתם נותנים כסף לעניים? למה הקדוש ברוך הוא ברא עניים? אם הוא ברא עניים, סימן שרוצה שיהיו עניים. כמו ברומא, עשירים, פרולטריון, עניים, אצולה. אמר, כדי שננצל מגיהנום. אדם שלא נותן, הוא גיהנום. הוא בגיהנום. הוא בגיהנום פה, בגיהנום שם, בגיהנום פה. אמר להפך. אמר טורנוס רופוס. אגב, מה היה צבע שיער טורנוס רופוס? חידה. ג'ינג'י, כי רופוס בלטינית זה ג'ינג'י. אולי אתה גר צדק מטורנוס רופוס, אז אתה שווה יותר מכולם על הצדיקים ועל החסידים ועל זקנה ועל תוך חיים ועל גר הצדק. ככה מסביר אנחנו חמישה חשובים. טוב, תמורת תשלום תן לך תעודה. אם כן, טורנוס רופוס הוא נורף. האבא כעס על עבדו, זרק לו מצור. צור, שלא יאכל. אדם בא לתת לו לאכול. המלך יעניש אותו. משל למלך שכעס על בנו, שם אותו בית הסוהר. אמר, אל תתני לו לאכול. ואחד בא לתת לו לאכול. המלך ייתן לו שכר. עבדים ובנים. הקדוש ברוך הוא רוצה שכולם יהיה להם טוב, אבל הוא רוצה שאחרים ייתנו. ויכול לברוא עולם, שלא יהיו עשירים ולא עניים, ונגמרו כל הבעיות. לא, הוא רוצה עשירים עניים כדי שהעשירים ייתנו לעניים. חסר מה לתת. יש עוד דברים לתת חוץ מכסף. זה נכון. אז למה עדיין צריך? לא, זה יש שיעור אחר. יש הרבה מה לתת. בוודאי. לתת אהבה, לתת עזרה, לתת המון דברים. אבל זה שיעור אחר, אי אפשר הכל שיעור אחד. אז אני נותן לשיעורים אחרים גם. אז למה דווקא עניים? לא דווקא עניים. עוד הרבה דברים. ביקור חולים. ניחום מבינים. יש הרבה. הקם תקים, רשימה מלאה. אבל היום אנחנו מדברים על כסף. על סטרלינג דולר אימן בזה פס. זה הנושא שלנו. רות, האיש אשר עשיתי אימו. לא. האיש אשר עשה אימך. לא. יותר ממה שבעל הבית עושה לעני, אני עושה לבעל הבית.
בעל הבית, מה הוא עושה? נותן לו כסף. ואני, מה הוא נותן לו? מצווה. זה יותר. אם כן, נסבר. האדם החברתי, האדם הנותן, כלל ישראל, זה החשבון. במצוות שביתה זה השיא, עיין. זה דבר עצום. שנת שוויון ושלווה. אין, הוא אומר, חילול הקודש של רכוש קפדני. קל וחומר, קיבוץ גלויות, אהבה, בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בין כל חלקי האומה, מכל הגלויות, לעזור, גלויות, ישנות, עולים ישנים, עולים חדשים, לעזור לעולים החדשים, חדש עולה, עברית קשה שפה. כמו מה שיש לי פה, הראיתי למישהו, נראה לכם. ספר, חומש, חומש. כמישיתין שומיני וק, שואן מוזיה, שואן מפי, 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 איתי, תה, שוטו על פאה. הבנתם? לא, אין לכם שום תרבות. התרגום הוא, ויצב משה את העם ביום ולמור. איזה שפה זה? מי זו? מי זו? זה חומש מתורגם למי זו. המון און, היא המון און, נח פטן ונסייע. הבנתם? לא. ההשכלה שלכם. נחמו, נחמו, עמי יאמר אלוהיכם. זה שפה זה בטאבו. קומול, קאי קונג, אין היטין אסייה. השם שו אימא ז'וז, שונגה אפן. עטיל סם ז'וז, שונגה אפינה ענב. הבנתם? לא. טוב, השם לכל, רחמה וכל ועשה. זה בקוקי. פרק שירה בקוקי. זה במיזו, זה בטאבו. טאבו או טאדו, משהו כזה, טאבו, וזה בקוקי. יש גם אינגליש. יש גם בעברית. שכחתי את זה. רואים? זה במיזו, זה בטאבו, טאדו, וזה בקוקי. זה. ועכשיו אחר כך יש טוענים שאין קיבוץ גלויות. טוב. אני רואה שפה
רמת השכלה מאוד נמוכה. זה חבר'ה בישיבה עברית. שיהיה. טוב, עד כאן היום.